חדשות ספורט, יום שני, 10 באוגוסט, מכבי תל אביב הוגרלה אתמול במוקדמות הליגה האלופות, סיבוב ראשון מול ריגה הלטבית, המשחק יהיה בבלומפילד באמצע השבוע הבא, מוקדמות ליגת האלופות, סיבוב ראשון. אם מכבי תל אביב תעבור את מוקדמות ליגת האלופות, סיבוב ראשון, היא תשחק במוקדמות ליגת האלופות, סיבוב שני, בחוץ, בחוץ, מול סודובה מיליטה, או טלין האסטונית. זה יהיה משחק חוץ בסיבוב השני של מוקדמות ליגת האלופות, אם מכבי תל אביב תגיע אליו. מכבי חיפה הוגרלה היום במוקדמות הליגה האירופית, סיבוב ראשון, בסמי עופר בחיפה, מול הקבוצה הבוסנית, ז'לניצ'ר, והמשחקים של מוקדמות הליגה האירופית, סיבוב ראשון, יהיה בתאריך 27 באוגוסט, יש כאמור להתעדכן בתאריך הזה. באר שבע הוגרלה לשחק בארץ, מול בהוטי הגיאורגית. וגם זה כאמור ב-27 באוגוסט, מוקדמות הליגה האירופית, סיבוב ראשון, וביתר ירושלים הוגרלה למשחק חוץ ב-27 באוגוסט, משחק חוץ באלבניה, מול תאוטה ביתר ירושלים. מוקדמות הליגה האירופית, סיבוב ראשון. כדורגל, היום ברבע גמר הליגה האירופית, מנצ'סטר יונייטד מול קופנהגן, ואינטר מול לברקוזן. מחר ברבע גמר הליגה האירופית, דוניצק מול באזל, וולפס מול סביליה. כדורגל, גביע הטוטו. קריית שמונה הפסידה אתמול 0-1 למכבי חיפה משער של ערד בדקה התשיעית בגביע הטוטו, והפועל חיפה הפסידה 0-2 לבני סכנין משערים של ג'אבר ושמי. עד כאן, חדשות ספורט שלכם.